קצת נתונים, אני רוצה שתכירו את המרכז, מרכז רפואי כללי במדינת ישראל. אז יש לנו משתמשים, המרכז הכי קטן זה 2,500 משתמשים, עד 15,000 משתמשים, תחנות קצה בין 2,000 ל-10,000 תחנות קצה, שרתים בין 200 ל-800 שרתים בכל בית חולים, עגלות, מכשור רפואי, שימו לב, מכשור רפואי בין 2,000 ל-10,000 ציודים רפואיים, IOT שיש בארגוני בריאות, מערכות יחסון, תקשורת פנימית, אלפי נקודות, תקשורת חיצונית, ולכל זה צריך מערכות הגנה ומערכות ניהול, ואני לא מדבר על כל האפליקציות שיש וכל הדברים האחרים, ואיך מתגוננים עם כל זה, עם כמות אנשים מעטה, וארגוני הבריאות שלנו מאוד מאוד קטנים בכמות האנשים, ונסתכל רגע על מערכות ההגנה. יש פה אלפי, אתם רואים מלא סוגים של מערכות ההגנה, וכל אחד מהם צריך להתקן אותו, צריך לתת לו עדכון, צריך לראות שהכל נכון, שהקונפיגורציה שלו מותקנת נכון, ואחד הבעיות הקשות זה התקנות של המערכות, ולראות שהן מגנות על הארגונים, וכל המערכות האלה אנחנו חייבים אותן בארגונים, כדי להגן על הארגון מכל מיני תופעות, ובסופו של דבר יש לנו מערכות מאוד כבדות בבתי החולים, בתי החולים מצוידים במערכות האלה, השאלה הבסיסית היא האם הם מותקנים נכון, ועד כמה הם מותקנים, יש פערי אבטחה בקונפיגורציות של המערכות, בעיות תפעוליות של בתי החולים, זאת אומרת, וכוח אדם מוגבל. אז מאוד קשה להגן על הדברים האלה, ומה שעשינו בשנה האחרונה, הוספנו עוד מערכת מסוימת, שלמה זה לא זאת? אוקיי? שבעצם מסתכלת על הפלטפורמה של כל הציוד, ויודעת לעדכן את המערכות השונות ביחד. יודעת לטפל בכל העדכונים האלה. וזה כתוצאה מאירוע בהלל יפה. זאת אומרת, בהלל יפה היו הציודים הטובים ביותר שיש בארגונים, ובכל זאת בית החולים הותקף. הותקף בגלל הסיבות שתכף נדבר עליהן, אבל זה לא הציוד. זה לא בעיית הציוד, אלא בעיה יותר איך מטפלים בציוד הזה. ואני אתן כמה דוגמאות בהמשך, שגם אחרי אירוע הלל יפה חוזרות על עצמם בכל מיני ארגונים. אז בואו נדבר קצת על אירוע הלל יפה. בתאריך 13/10/2021, בשעות הבוקר מתקיימת מתקפת סייבר על בית החולים, בסביבות השעה 2 לפנות בוקר. בשעה 6, איש אבטחת מידע מבין שיש התקפת סייבר, ואחד הדברים שהוא עושה, הוא מנתק את בית החולים מכל הסביבה החיצונית. והסיבה היא כדי לא להפיץ את אותה בעיה לשאר הארגונים בתוך מערכות הבריאות. ואז בשלב זה המרכז הרפואי מבין שכל המערכות שלו נחסמו, הוא לא מצליח לעבוד, ותכף נדבר מה קרה. המרכז הרפואי עובר לעבודה בצורה ידנית, ובאותה שעה, בשעה 7 בבוקר, אני מקבל טלפון, יחד עם הצוותים שלנו, באים לעזרה לבית החולים כדי לעזור להם לטפל באירוע. אז בואו נראה מה תרחיש התקיפה שיכול להיות. אז תוקף מסוים שמחפש להיכנס לארגון, הוא מחפש באינטרנט. הוא מחפש איך להיכנס לארגון, הוא מחפש את מי המשתמשים שיש בארגון. עכשיו, זה לא בעיה למצוא מי המשתמשים שיש בארגון. בכל אתר אינטרנט שתלכו של כל ארגון, יש שם כתובות מייל של אנשים שקיימים בארגון. ואותם כתובות מייל של אותם אנשים, אם תקחו רק לפני השטרודל את השם, זה היוזר שנמצא בתוך המערכת. והיוזר הזה, שאתה לוקח אותו ומחפש באינטרנט או בדארנט או בכל מיני מקומות, את הסיסמה, איך אתה יכול לדעת מה הסיסמה שלו. עכשיו, ברשת האינטרנט, בדארנט לדוגמה, יש משרביט מכל מיני מקומות אחרים שנגנבו סיסמאות. עכשיו, אנשים בדרך כלל, וכאן, אם אני אשאל פה בקהל,
כמה מכם משתמשים בסיסמה שונה בכל אחד מהמערכות? אז זה מעטים. רוב האנשים משתמשים באותם סיסמאות בכל אחד מהמערכות. ועל לכם, מספיק שמישהו יודע את הסיסמה, הוא יודע כבר להיכנס לתוך הארגון. השאלה היא איך הוא יודע מה הכתובת של הארגון, אז גם פה הוא מחפש את כל האפשרויות של כניסה לתוך הארגון, או על ידי VPN נקודה שם הארגון, או על ידי סוגים אחרים שכאן אני שמתי אותם, אדמין נקודה וכן הלאה, ובסופו של דבר, בחיפוש כזה, הוא מצליח לאתר את הכניסה לתוך הארגון. ברגע שהוא נכנס לארגון, הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא שם סניפר על הארגון, מתחיל ללמוד על הארגון, יודע את הסיסמאות של האדמין, ולאט לאט הוא יודע יותר ויותר ויותר פרטים. ולזה אין גבול ליכולות של התוקף. אז מה היה במתקפת הסייבר? אז יש לנו הצפנה של תחנות עבודה, יש לנו הצפנה של שרתים, הצפנה של מערכות הגיבוי, ואחד הדברים שאתה מצפין, אתה מצפין את הקטלוג של מערכת הגיבוי, שגם אם תרצה להחזיר את הגיבוי, אין לך את הקטלוג זמין, ואז יש לך בעיה. דליפת מידע, שזה אחד הדברים שלא קרה בהלל יפה, אבל זה יכול לקרות, פגיעה במכשור רפואי ושיבוש מידע. וכשיש שיבוש מידע, זה אסון יותר גרוע מאשר היה בהלל יפה. אז מה הנזק? הנזק הוא כספי, הנזק מוניטין, וגם הנזק כלפי העובדים. יש תחושת אלם, יש בושה, יש חששות לתשלומי שכר, שחיקה בעבודה של העובדים כתוצאה מהאירוע, וכל הדברים שכרגע נאמרים פה. ואז הארגון נמצא בכאוס, וכשהארגון נמצא בכאוס, מה שאנחנו בדרך כלל רואים, מתחילים להגיע המון גופים לבטח לארגון. גופים שונים שבאים לתוך הארגון, כדי או לסייע או גם להפריע. מגיע משרד הבריאות, מגיע המשטרה, עובדים, מערך הסייבר, גופי סייבר, תקשורת, יועצים, כל זה, וזה כאוס. זה כאוס וצריך לנהל אותו, ונהל אותו טוב. ובהלל יפה, אחד התכונות הטובות שהם נהלו את זה טוב. אבל כשהמשטרה מגיעה ותופסת את האנשים ואומרת, חכו רגע, אל תיגעו בשום דבר, זה אירוע בפני עצמו, כי אסור לנו גם לגעת בציוד. אבל צריך לשחזר את בית החולים, צריך להקים אותו. זה שוב אירוע שצריך להתייחס אליו. אוקיי. ואם אנחנו מסתכלים על מה קרה ואיך התאוששנו, ועכשיו נעבור לשלב ההתאוששות, אז בשבוע, אם אתם מסתכלים, החל מהתשיעי לעשירי שבו התרחש האירוע, שנייה אחת, כן. אנחנו מתחילים הקמת הרשת מחדש, מפעילים מערכת ראשונה, ושימו לב, 6 ימים אחרי זה, בית החולים יכל לקלוט מטופלים, מקימים מערכות מאפס, כי כרגע אפילו אין לנו את הנתונים, אין לנו שום דבר, מפעילים קמיליון בגרסה מסוימת, ואחרי שבועיים אנחנו מצליחים להוציא את המידע, מוציאים את המידע, ואז אנחנו עושים עוד פעם עלייה של כל המערכת מחדש. והסיבה היא שבנינו את כל המערכת מחדש, זה בגלל שרוב הארגונים שהותקפו פעם אחת וחזרו ישר ממערכות הגיבוי שלהם, הותקפו פעם שנייה. יש לנו מאמרים מלאים שמדברים על זה, 97% מאלה שהותקפו, הותקפו פעם שנייה, שחזרו מגיבוי, הותקפו פעם שנייה, ולכן חלק מהתפיסת עולם שלי שהייתה בתוך באישור הנהלת בית החולים, שבעצם מעלים מערכות מחדש, ורק מעבירים את הדאטה. רק את הדאטה מעבירים, כשאנחנו מסתכלים על הדאטה בצורה מאוד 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 זהירה, כדי שלא נפגע בבית החולים שוב. וכעבור חודש, אנחנו סיימנו את העבודה של החזרה כל המערכות הקריטיות של בית החולים.
אז מה אנחנו דורשים בעצם באירוע סייבר? יכולות ניהול שוטף ותחזוקה של מערכות הליבה, מבנה רשתות ושרתים, מערכות המידע התפעוליות התומכות ותהליכי עבודה. כל זה בתחילת האירוע. אז בואו נסתכל על אירוע סייבר, או כל אירוע שהוא. ואנחנו מגדירים את כל האירוע סייבר, מה אנחנו עושים מתחילתו, ואיך אנחנו יודעים שזה אירוע סייבר. וזה התהליך שאנחנו עושים. אנחנו מסתכלים את החולשה, מהי החולשה, מאיפה היא באה, ואיך אנחנו חוסמים אותה, מבינים אם זה חולשה או סתם תקלה, מעריכים את הכלים ומתקדמים בטיפול בזה, ואני ארחיב את זה. אז אם אנחנו מסתכלים על תהליך כזה, אז יש קבוצה של IR שמגיעה לתוך הארגון, שמשרד הבריאות במקרה הזה הביא לתוך הלל יפה, והשלבים שאנחנו מדברים עליהם, אלה השלבים שצריכים להיות באירוע. שזה בעצם לראות אם קיימים מדיניות ונהלים, תיעוד ותרגול התהליך אם אנחנו רוצים לטפל באירועים כאלה, זיהוי ודיווח על האירוע, קבלת החלטה האם זה אירוע סייבר או לא אירוע סייבר. רק לפני שבוע היה לנו אירוע שחשבנו שהוא אירוע סייבר ובסופו של דבר זה לא היה אירוע סייבר, ואנחנו צריכים לבדוק כל אירוע ואירוע. ואני יכול לתת הרבה דוגמאות של אירועים שלכאורה נראו כאירועי סייבר, והם בעצם לא אירועי סייבר, והחשוב הוא איך מביאים את זה ואיך יודעים שזה לא אירוע סייבר. זיהוי מערכות שנפגעו בדודם והערכת הנזק, אחרי שאנחנו יודעים שיש אירוע סייבר. הגנה על המערכות חיוניות, זיהוי גורם השורש לאירועים והשפעתו. עשרת מקור השורש, זיהוי החולשות שהובילו לאירוע, שחזור מערכות המשפיעות וכן הלאה. כאשר אתה בא לאירוע, אז יש לך שני צוותים. צוות אחד שמנהל את המשבר בצד אחד, וצוות השני הוא צוות הטכנולוגי שיושב בחמל נוסף. אז בצוות הראשון שיושב בצוות ניהול המשבר, הוא מתעדכן, מכנס את הצוות, עושה ישיבות, וזה התהליך שאנחנו הולכים לכל אורך המשבר. איך מטפלים במשבר בסייבר כלשהו. אוקיי, ועכשיו מה אנחנו באים לטפל? אז מוקדי הטיפול שלנו בתוך ארגון, המוקד הראשון זה ניהול ושליטה באירוע, אנחנו מקימים מוקד שמנהל את השליטה באירוע, בהלל יפה הקמנו מוקד כזה, מקימים את מערכות הליבה, שלב ראשון מקימים את מערכות הליבה, מערכות התפעוליות נשארות לאחר כך, יש רכש ומטה, כי באירוע כזה אתה רוצה לרכוש ציוד, כי אין לך ציוד, כי הציוד שלך מושבת, ואתה לא יכול לתפקד עם הציוד הזה, וגם צריך לעשות עליו תחקור, ואתה דחוף לך כל הדברים האלה. ורק שתבינו, ארגון ממשלתי הוא בבעיה יותר קשה מארגון אחר. כי ארגון ממשלתי כפוף לחשכ"ל. ומי שיודע מה זה חשכ"ל, הסיפור מתחיל עד הודעה חדשה. לדוגמה, היה לי חסר שרתים. לא היה לי שרתים זמינים לבית החולים. עכשיו אתה פונה לחשכ"ל, חשכ"ל אומר לך, אוקיי, יש זכיין, אתה פונה לזכיין, אבל אין לו במלאי, מה אתה עושה? לחכות חודש עד שיגיע ציודים? אין לו אופציה אחרת. ואז אתה פונה לארגונים ואתה מבקש ציוד, אבל אתה עובר על הוראות חשכ"ל. זה רק חלק מהנקודות שהם צריך לחשוב עליהם. ויותר מזה, חלק מהאירוע שקרה בהלל יפה קרה כתוצאה מזה שחייל חשכ"ל חייב את בית החולים לקחת ציוד מסוים. שאנשי בית החולים לא היו או לא ידעו לטפל בציוד הזה. כי זה ציוד וגם הם התנגדו אליו. מראש הם אמרו הציוד לא מתאים לנו. וחשכ"ל חייב אותם. אז אם אני יש לי firewall סתם של checkpoint, ואני מכיר אותו טוב, וחשכ"ל נותן לי פייר של חברה אחרת, אז אני בסופו של דבר חייב לעבור לפייר למה שחשכ"ל מחייב אותי, ואני פוגע כתוצאה מזה בשירות הטוב שלי לבית החולים. אז זה חלק מהתהליך שקרה בהלל יפה. זאת אומרת שהציוד שהיה לו, היה לו ציוד חדש, אבל לא מספיק
מופעל כמו שצריך. אז אם נסתכל, ועכשיו אני עובר על כל אחד מהאתגרים שהיה לנו בתהליך, האתגרים והתבונות מהתהליך, אז אם אנחנו מסתכלים על זה, אז הדבר הראשון שהקמנו חמ"ל, מינוי מובילי תחומי פעילות, כאשר המובילי תחומי פעילות מטפלים בכל אחד מהדברים שקיימים בארגון, אז אם אנחנו מסתכלים על תחומי הפעילות, אז יש מערכות סאפ שצריך להקים אותן, יש מערכות קליניות שצריך להקים אותן, יש מערכת מעבדות, יש מערכות נוספות, וכל אחד מהערכות צריך להוביל מישהו שמוביל את זה, מחליט, וגם בצד הקליני ובצד התפקודי של בית החולים יש מובילי מערכות. ולכן בתהליך עצמו כל יום נקבעו שתי ישיבות, לפחות שתי ישיבות, ישיבת בוקר וישיבת אחרי הצהריים. יחד עם הנהלת בית חולים, כדי לקבל החלטות בריל טיים ולהחליט מה אנחנו עושים, לשנות החלטות תוך כדי עבודה. קביעת מתוכנן ועדכון וסטטוס כל יום, בניית גאנט פעילות לאירוע, והגאנט משתנה כל הזמן תוך כדי האירוע. ואז אנחנו באים להקים את המערכות. אז קודם כל מקימים את הדומיין, ואחרי שאנחנו מקימים את הדומיין ומחליטים, מחלים את ה-DC ואת הפעילות, מתחילים להקים את המערכות. ושוב, אנחנו מקימים את זה על מערכות חדשות. ולא רק שהם מקימים את זה על מערכות חדשות, אנחנו גם נותן להם IP חדש. זאת אומרת, כל התקשורת הקודמת לא הייתה, אנחנו החלפנו אותה. ורק שתבינו, להחליף IP בבית חולים, זה אחר כך לטפל בכל הציוד הרפואי של בית החולים לשינוי IP של כל תחנה. של כל דבר ודבר. וזה משמעותי, זה כבד מאוד. וזה, כל זה צריך להתבצע באופן מהיר. ביום השלישי או הרביעי הקמנו את מערכת הפאקס. להקים את מערכת הפאקס היא חייבת להיות עם IP חדשים. זה להזמין כל חברה וחברה לבוא ולשנות את ה-IP שלה. אז רק שתבינו את המשמעויות של זה, הקמה והגדרה של שרתים פיזיים על בסיס חומרה חדשה, הקמת שרתים לטובת מערכות הליבה, נמר, מזור, קמיליון ומעבדות, וזה ההגדרה של הנהלת בית החולים, מהם המערכות שמקימים, והיה התלבטות, האם להקים את האקצ'נג' או לא להקים את האקצ'נג'. וקיבלנו החלטה לא להקים את האקצ'נג'. לא להקים את הדואר, שהוא דבר שבדרך כלל בארגון רגיל, מקימים אותו ראשון. והקמת שרתים לטובת מערכות תומכות וטיפוליות. ברגע שאנחנו מקימים את מערכות הליבה, שמערכות הליבה זה מערכת ה-ATD, מערכת ה-ERP, אלה המערכות הראשונות שאנחנו מקימים, ולמה אנחנו מקימים אותן ראשונות? כי הן מקבלות את המטופל. השלב הראשון שהמטופל מגיע לבית החולים, חייב להוקם במערכת, כדי שינפיקו לו מדבקה, כדי שהמעבדות יוכלו לקבל את אותו מטופל, והפקס יקבל את אותו מטופל, ולכן אנחנו מקימים אותן מהמערכות הראשונות שאנחנו מקימים. ואחרי זה המערכת הקלינית, והכל בראייה של המטופלים. אנחנו רוצים שבית החולים יתפקד, יתפקד מהר. ואז אנחנו מקימים את המערכות הקליניות, מקימים את מערכת המעבדות, ושוב, שם יש IP'ים שונים, צריך לתקן את ה-IP'ים, צריך לתקן את כל הדברים. מקימים את מערכת הפאקס, עוברים למוניטורים בחדרי לידה, כי אנחנו רוצים ששם יתפקדו בצורה טובה, מקימים את מערכת הצנתורים, ומקימים מערכת EKG. ואז ברגע זה, אנחנו כבר עברנו את מערכות הליבה, ועוברים למערכות התפעוליות. והמערכות התפעוליות שאנחנו מקימים, אנחנו מקימים לאו דווקא בסדר עדיפות, שבדרך כלל אתה חושב שהוא מהיר, אלא מה אפשר להקים מה שיותר מהר? בכמות השרתים שיש לי. ואז אני מזמין את כל החברות, הזמנו למעלה מ-100 חברות כדי שיתחילו להתקין את המערכות שלהם, ושוב, לתת להם מקומות, לתת להם איך הם עובדים, איך הם פועלים, איך הם משנים את ה-IP שלהם וכן הלאה, וכל זה אנחנו עושים במהירות. אתם רואים, מערכות בקרת כניסה, מערכת שעוני נכיחות, מערכות אולטרסאונד, אבטחת מידע,
וכרגע כל זה כאשר אנחנו מנותקים מבחוץ, אנחנו לא מחוברים לאינטרנט. אנחנו עושים את הכל פנימי עם אנשים שמגיעים לארגון. ותהליך דיווח למוסדות לביטוח לאומי, ובסופו של דבר אנחנו מקימים את האימייל הארגוני. שימו לב, המייל הארגוני בסוף, אחרי שהמערכות. עכשיו יש עוד סיבה למה השארנו את המייל הארגוני. כי אחת הסיבות העיקריות, יש לך 2,500 עמדות תחנה, עמדות עבודה. ולהתקין עמדות עבודה מחדש, זה לפרמט אותם, ולהתחיל להתקין 2,500 עבודות תחנה. וזה סיפור. כמה טכנאים אתה צריך בשביל זה? אם כל טכנאי עושה 20-30 עמדות ביום, אז תחשבו כמה זמן זה לוקח. צריך הרבה טכנאים, אבל אין לך גם מקום לשים את הטכנאים. תחשבו איזה סיפור זה. ואז אנחנו נקפוץ רגע על רכש ומטה, שזה סיפור בפני עצמו, שזה חשוב להגיד, כי זה אנחנו גוף ציבורי, וכל דבר אנחנו צריכים לקבל ועדות, ללכת למנכ״ל ולהגיד לו, תאשר לנו לקנות ציוד עכשיו, לפי תקנה 21ג, או לפי תקנה כזאת וכזאת, שהמשמעות שלה, שעוקפים את חשכ״ל, והסיפור הוא, מסובך, כי אתה צריך לבקש מהמנכ״ל להתפנות בשבילנו כדי לעשות את הפעילות הזאת. אז אלה חלק מהדברים שהיינו צריכים לעשות. רגע. ואז אנחנו מגיעים לנקודת הקצה, ובנקודת הקצה יש לנו בעיה. אנחנו צריכים 2,500 שאמרתי נקודת קצה, לפרמט אותם, להגדיר אותם מחדש. יש לי מאות מדפסות שאני צריך להפיץ בבית החולים, להגדיר אותם מחדש, לשנות להם את ה-IP, לשנות להם את הכל, לפרמט את העגלות מחשוב, לנהל תפעול שוטף בבקרה של צוותים, כל זה צריך לעשות תוך כדי אירוע בתהליך עצמו. ובסופו של דבר, מקימים מעבדה נוספת למחשבים כדי להריץ את הדבר הזה. אם אנחנו מסתכלים עתידית, אז עתידית יש פתרונות. אבל לא נערכנו להם קודם. לפני ליליאפה לא נערכנו אליהם, ועתידית אנחנו יודעים להערך אליהם. עתידית יש פתרונות של VDI. ואם היה לי VDI, אז הייתי פותר את הבעיה. זאת אומרת, אם אתם חושבים מה אתם צריכים לעשות בעתיד, אז קחו לכם ותבנו VDI אצלכם בארגונים. כי כשיש VDI, אז אני מקים משתמשים בקלי קלות, אני מקים יוזרים, אני מקים תחנות בקלי קלות. אחד הדברים ש... למדנו מהדבר הזה, זה גם להשתמש בענן. אז את מערכות הגיבוי שלנו, אנחנו השנה מעבירים לענן. כל בתי החולים הממשלתיים, לאט לאט, אנחנו נעשה את זה עד סוף שנה הבאה, המערכות הגיבוי שלהם יעברו לענן. כי למדנו שבתוך הארגון יכול לקרות כל מיני דברים. וכשזה יהיה בענן, אנחנו נוכל לטפל בזה יותר. אבל גם להקים מערכות בענן, להקים DR בענן, זה חלק מהתהליך שאנחנו רוצים, אבל זה עניין של כסף. ואם יהיה DR בענן, אז אני יכול להקים אותו במהירות. אז יש פתרונות טכנולוגיים, וצריך לדעת איך לעשות את זה. עכשיו, אני ירוץ על הדברים באופן מהיר, על זה. אז לכל אירוע יש שלבי הכנות לאירוע, צריך להכין תוכנית עבודה, צריך להכין BCP, ואיך מקימים אותו וכן הלאה, וצריך לזהות האירוע. ברגע שאני מזהה את האירוע, וכאן יש פה, אני אשלח לכם את המצגת, תוכלו לראות את כל התנאי, כל מה שצריך לעשות כדי לעשות את שלבי הזיהוי, ואחר כך שלבי הבלימה, איך בולמים את הדבר הזה. שוב, זה מתודולוגיה שלמה שאנחנו מדברים עליה. העקירה, שלב ההתאוששות, חזרה, ואיך מחזירים את הארגון באופן מהיר, ואיסוף ראיות, איסוף ראיות פיזיות, איסוף ראיות לוגיות, חזרה לשגרה מפוקחת וחזרה לשגרה רגילה. קודם כל חוזרים לשגרה מפוקחת בלי חיבור לאינטרנט, ואחר כך בשלב הבא אנחנו מחברים אותנו לעולם ומפיקים לקחים. כל זה עשינו לאירוע. זהו.
כן, זה פורסם. 40 מיליון. כמה היה הכופר? לא, אז כמה דברים. הכופר, בכל מקרה היינו צריכים להקים את המערכות מחדש. לא, שנייה אחת. בכל מקרה, גם אם התקפנו, ואמרתי את זה, ארגונים שהתקפו וחזרו מכופר, שהתקפו פעם שנייה. זה בדרך כלל. 97%, ואני יכול להביא לך מאמרים שלמים, שמדברים על זה שהתקפו פעם שנייה. זאת אומרת, השיקול אם לשלם כופר או לא, מלכתחילה נאמר שלא. לא. אז אני אומר, אז הכופר היה 60 ביקונים, שזה בערך 3 ומשהו מיליון דולר. זה בעצם הכופר. אבל אנחנו יודעים מתוך ההיסטוריה שזה לא שווה לנו, כי אנחנו נותקף שוב. וכל התהליך של הקמה מהחדש וכל הדבר הזה, היינו צריכים לעשות אותו. אני רק יכול להגיד שאנחנו, הזמן שבו החזרנו את בית החולים להתחיל לתפקד תוך שבועיים, הוא C. ואנחנו מכירים הרבה מקרים, בצרפת לאחרונה. עכשיו תראו, אין ארגון שחסין. ואנחנו תמיד היום מלמדים אותנו בכל הארגונים שלנו, שיגיע הזמן שבו יותקפו, כל ארגון יותקף. אין ארגון שחסין, ושימו לב, רק לפני שבועיים, מייקרוסופט הגדולה, הותקפה בדידוס. כל ה-365 שלה לא עבד יום שלם. וגם כשהוא לא עבד, בערב אותה חברה אמרה להם, בואו נראה לכם שאנחנו התוקפים, נחזיר לכם את זה לשעתיים. החזירו לשעתיים, ואחרי שעתיים התקיפו שוב. אז זה, תבינו שזה המשמעות. זאת אומרת, ארגונים צריכים להיערך למתקפת סייבר. לא הודלף מידע רפואי. כן. אז תכף יש הרצאה נוספת של דקלה, אני לא רוצה לגנוב לה את ההרצאה. דקלה תעלה, דוקטור דקלה דהן, היא תעלה ותספר על זה, כן. השאלה שלה הייתה, האם ידוע מי תקף, והאם יודעים מה קרה. כן, יודעים מה קרה, יודעים בדיוק, וסיפור היה לפניכם, וגם יודעים מי התוקף. בסדר? יודעים מי התוקף ממש. טוב. אז אני אחזור לשאלות שלו. שאלה אחת דיברה, האם אופק עזר לנו באירוע? אופק זה מערכת קולקטיבית של כל, שמציגה את הרשומה הרפואית לכל ההיסטוריה של המטופל. והשאלה השנייה שלו הייתה, האם טו פקטור היה עוזר לנו באירוע? כן. אז זה היה עוזר אם היה אפשר ליישם את זה בבתי החולים. והסיבה היא שהצוותים בבתי החולים מאוד קשה לעבוד איתם עם טו פקטור. והכמויות, ואני יכול להגיד לך עליי, כארגון שעבדתי בבית חולים לפני הרבה שנים, ניסיתי לעבוד עם כרטיס חכם כדי לעשות את ההזדהות, זה לא עבד. כי באמצע הלילה נופל הכרטיס חכם ולא אי אפשר להיכנס איתו, אז צריך להקים את כל הכוננים. ואז מתחיל הסיפור. עכשיו, זה עניין של כסף ועניין של הזדהויות. עכשיו, ניסינו כל מיני טכנולוגיות. ביומטרי, יפה מאוד. אז ניסינו זיהוי פנים. אבל באו הרשות לפרטיות ואמרה, אתם מצלמים גם טוב את המטופלים. אז עברנו לטביעת אצבע, אבל אז צריך כפפות. ויש לה עובדים כפפות, אז איך אתה מטפל בזה? בואו, אנחנו שם, אנחנו מחפשים פתרונות, ואין לנו פתרונות. לגבי אופק, לגבי אופק, אז אופק איתן, מה שנקרא, השתמשנו בזה. אבל אחד הדברים שבאופק איתן, מי שיודע את המבנה, הארכיטקטורה שלו, כל ארגון, הוא המידע אצלו, הוא לא נמצא בכל הזה. אז ברגע שביטלתי את הלל יפה, אז הוא ידע את כל המידע מכל הארגונים, אבל הוא לא ידע את המידע שלו. אז הוא לא ידע את המקרים שקרו אצלו ספציפית. ואנחנו היום מדברים עם אופק איתן לשנות את הדבר הזה. אז זאת סוגיה בפני עצמה. אוקיי, אבל לומדים מזה, וזה האירוע שמלמד אותנו. בואו נקצר, כי בטח רוצים שאני, כן. בנינו את כל ההגנות. קודם כל החלפנו את כל, גם הרשת, גם שמנו את כל ההגנות של הרשת, אבל יותר מזה, גם אפילו ברמת המשתמשים שינינו להם
הרכב, את השיטה שבה הם עבדו קודם, את השיטת ההזדהות לתוך המערכות בית החולים, עם סיסמאות יותר חזקות, ועוד הרבה דברים שעשינו בתוך הארגון. אני לא אפרט את כל הדבר הזה, זה הרצאה בפני עצמה לפרט את כל מה שעשינו במערכות ההגנה או במערכות המניעה. עשינו הרבה, וחלק מהם ראינו גם היום כשהראיתי את התוכנה שעשינו כדי שתוכל להסתכל על הקונפיגורציות של כל המערכות ולהגיד, אוקיי, האם הקונפיגורציה בנויה טוב או לא. כרגע זה ב5 בתי חולים, אנחנו נפרוס את זה ל11 בתי חולים. כן. הצגת פה רשימה מכובדת של חברות תוכנה, צ'ק פוינט ועוד. לא היה שם שום חברת תוכנה. לא, אבל חברות סייבר... מוצרים. אוקיי, אבל אתם עובדים עם מוצרים מאוד, ברמה מאוד גבוהה. איפה האחריות שלהם ברמת הפריצה? הרי הצגת פה איזושהי פריצה כל כך פשוטה, איך יכול להיות שהאלגוריתמים לא מזהים את זה? זה נראה לי מאוד עזוי. לא, אבל אם כשאתה שם צ'ק פוינט בתוך המערכת, ואתה שם שם... בגלל כל מיני בעיות, בגלל שאתה לא יודע לתפקד בהם, ואתה שם חוקים לא נכונים. אתה שם NENI, לדוגמה, ואז אתה פותח את הרשת. אתה פתחת את הרשת בלי להתכוון לזה. או שהייתה לך תקלה מסוימת, ופתחת את הרשת. אני אתן לך דוגמה אחת שקורית לנו הרבה פעמים, שמערכות מתחילות לעשות בעיה בבית חולים. זה בגלל עדכון תוכנה, עדכון של אנטיבירוס. עדכון של אנטיבירוס מפיל לי את המעבדות, לדוגמה, סתם. אז אני יכול לספר סיפור שהעדכון של אנטיבירוס של טרנד מאקו הפיל לי בכמה פעמים את המעבדות שהייתי בטוח שזה אירוע סייבר. ובסופו של דבר, אתה מאתר את זה, כשאתה מאתר ממה הסיבה שקורה את הדבר הזה, אתה מטפל בזה, אבל זה שוב אירוע שיכול להיות. טוב, תודה.